שלום עליכם. התחיל הזמן. כן, ביקשתם נושא האמונה. אז אני כן בחרתי ברמב״ם בתור מייסד ההלכה. וממנו כן יש ללמוד הרבה מאוד מרבותינו הקדושים. הם רואים ברמב״ם לא רק כפוסק הלכה אלא גם כן כמורה תורת הסוד, הפנימיות, לא רק העניין של הנגלה, גם הנסתר. זה לא בכדי שרמב״ם מתחיל את ספרו בעניין האמונה. כן, לכאורה, יד החזקה ספר הלכה. אלא כבר נאמר במשנה פרק ב' בברכות, שסדר קריאת שמע, הרי לכאורה, פרשת ציצית, זה במדבר, היה צריך להיות לפני פרשת שמע או פרשת ויהי שמו, שהם בדברים. אלא מכאן מסיק רבי יהושע בר כוחא, שבאמת הסדר של הפרשיות זה לא מצד הסדר בתורה, זה מצד התוכן. כלומר, מהו עניין התוכן? שקודם יקבל אדם עול מלכות שמיים, תחילה, ואחר כך עול מצוות. כן, יש, היסוד הוא פשוט, כן, שקודם כל צריכים, כן, לברר מה זה אמונה. כן, אדם שניגש למצוות, אז צריך שיהיה מצווה. זה פשוט. כן. אז אם כן, יש בהחלט, אתם צדקתם, קודם כל נברר את הנושא הזה, אז זה מתחיל ברמב״ם. יסוד היסודות ועמוד החוכמות לדע ששם מצוי ראשון והוא ממציא כל הנמצא וכל הנמצאים מן השמיים וארץ ומה שביניהם ומה ביניהם לא נמצאו אלא מעמתת אימצאו. זה כבר, זה הגדרה ראשונה. כן, כרבה מחברים, הוא מתחיל י' כ' ו' כ', כן, שמתן לב, יסוד, היסודות ועמוד החוכמה. אבל זה העמוד שיש ללמוד לדע. זה עניין שיש ללמוד. ועל ידי הלימוד להגיע לידיעה מעמיקה, לדע, ששם מצוי ראשון. וקודם כל איזו הערה, המילה שם, זה כמו שערבית. אז זה בכל כיתה רמב״ם הוא כותב שבאמת כשאומר יש, אז הוא מוסיף מילה שם, כמו בערבית. כן, שיש, אפשר בלי המילה שם. לדע שיש מצוי ראשון. זה הנקודה העיקרית. יש מצוי ראשון. כשהרמב"ם אומר מצוי, הוא לא אומר מהות. הוא לא אומר חלילה לדע מהות הבורא. אלא מצוי. המילה מצוי היא מילה מתאימה גם לנו. גם אנחנו מצויים, כן? כל העניין של המצוי זה שייר לנו כפי המשר הסעיף. דענו שהשם נמצא. כן? מה הוא? אנחנו לא מתחילים לחשוב על זה. אלא שישנו. והוא ממציא כל הנמצא, זה דבר שני. כן, א', אם כן, נמצא,
נקרא זה במקומות אחרים, הרמב״ם קורא לזה מחויב המציאות מעצמו. כן, הוא נברא מעצמו, מחויב המציאות. בית, הוא ברא את הכל. והוא ממציא כל הנמצא. כמו שאמרתי לכם, כן, המילה נמצא זה גם שייך לנו. ממציא כל הנמצא. וגימל, וכל הנמצאים מן השמיים והארץ ומה ביניהם, לא נמצאו אלא מאמיתת אימצו. שמתם לב איזה מילה חוזרת בלי סוף, לא? כן. המילה, אם כן, הכללית זה מצא. המילה נמצא זה הפועל יוצא. כן? זאת אומרת, דבר אם כן שיוצא מאיזה מקור. אז קודם כל, הוא מצוי. בסדר, כמו שאמרנו, אנחנו לא מדברים על המהות, אלא יצא עלינו, יוצא. הוא החליט, הוא החליט להתגלות. הוא החליט להיות בינינו, בין הנמצאים שהם יימצאו על ידו, שיברו על ידו. וגימל, כל הנמצאים, זאת אומרת, כל הקיימים, כל ההמשך הקיום, כל זה מאמיתת אימצו. אם תרצו, נוכל לומר שיש איזה בועה, ואני אשתמש בלשון התורה. רמב״ם בלשונו נמצא. לשון התורה קוראים לזה הוויה. אנחנו הווים, נכון? אנחנו הווים מאיזה שהוא התגלה ונתן הוויה. נתן לנו מציאות. ולכן אנו קוראים לו בשם י' כ' ו' כ'. כן? כי הוא מהווה כל ההווים. יש איזו בועה אחת שנקראת הוויה, וכל הצמחים וכל המלאכים וכל העננים, מה שאתה רוצה, הווים מהוויה זו. זה אמונתם. וזה יש לידע, יש ללמוד. כדי קצת לקרב את ההבנה הזו, אני אגדיר את המילה אמונה. האמונה זה ודאות. כן, אדם, כן, הוא אומר אמן, זאת אומרת, הוא מתכוון לומר אמת. כן? הדבר הוא אמת. כן? כשאנחנו מדברים על המציאות הזו, א' מ' נון, השורש הזה, א' מ' נון, כן? אם כן, אנחנו מתכוונים לומר ש... הדבר הוא באמת אמת, כי אמת זה א' מ' נון, תוסיף זה תף, אז יש לך מילה אמנט. כן? הנקבה של אמן. נון באמצע טבע נופלת. אז זה לא, המילה אמנט לא קיימת, אלא אמת. ברבות אמונות. כן? זאת אומרת שאנחנו מדברים על הרמב״ם קורא לנמצא, אז מיד אני, אם כן, שואל, איך אדם יכול להגיע לוודאות? בשכל יש תמיד עוד שאלות ועוד בירורים. אתמול חשבתי כך, מחר אני סותר את זה. ככה זה השכל. הרגש עוד יותר סובייקטיבי. הוא חווה את הדברים, הוא חי אותם, לגמרי כפי שאדם מרגיש. החוש מצומצם לחומך. ולפעמים גם טועה. אז מה האמונה נותנת? ואיך היא מגיעה לוודאות? אלא על זה אנחנו מוצאים ברמב״ם התשובה שהאמונה היא קשורה למציאות. כן. האמונה קשורה להוויה עצמה, הלהיות. זאת אומרת, איך אתה מאמין במשהו, איך אתה מאמן את זה ומאשר את זה? זה פשט אמונה, לאמן.
ידע מאשר זה בוודאות, על ידי שאתה חי את הנושא. הנושא שבו אתה מאמין, אם אתה חי אותו, זה נקרא שאתה מאמן אותו. זו הדרך, כן. כן, יש, אה? אפשר שוב פעם? אפשר מה? אני אתן דוגמאות, ואחר כך אני אחזור. קודם כל דוגמה. אולי לכם יש דוגמה. משהו ודאי לך שאותו אתה חי. חיים עצמי. אה? אני. הבנתי? עצמי. את עצמך. אתה ודאי על קיומך. וקודם כל לברר את זה שאמונה לא קשורה לבורא. לא קשורה לאלוהות. כמו השכל, כי הזכרתי, הרגש הזכרתי, החושים, ככה האמונה זה אחד מדרכי השגה. כל דבר שאתה יכול לחיות אותו, אז אתה מסוגל לאמן אותו, לאשר אותו, לאמת אותו. אומרים בעברית להאמין בו. כן? היה יותר מתרגם, היה יותר מתאים להסברי, להאמין אותו, לאמן אותו, לאמת אותו. בסדר, אבל העברית אומר להאמין בו. כן. אבל בכל אופן זה נקרא אמונה. אמונה זה שכל דבר שאתה חי אותו. יש עוד דוגמאות? הורים. הורים, כן. וזה פגם נפשי חמור מאוד. מי שלא מתייחס אל הוריו באמונה. זה ודאי שזה אבא ואמא. לא צריך שכל ורגש. לא צריך איזה דברים חיצוניים. אנחנו נשמה אחת. אם לא נשמה אחת, אז מאיפה אתה חי? זה ניתוק גדול למציאות. אתם מבינים, אלו רמב״ם אומר שיש שלוש מדרגות באמונה. א', כמו שאמרנו, הוא מצוי, כן, דיינו, הוא המציאות. ב', שכולם נמצאים ממנו, ג', נמצאים ממנו, על ידי שכולם נמצאים מאמיתת אימצו. או בעברית התורה, שכולם הווים מהווייתו. חיינו זה חיה, חיה שם בנו. זה צריך הרבה להתרגל לזה, כן? למשל, אדם שהוא ענב, זה אדם שפשוט לו, שמעצמו אין לו כלום. כל חשיבותו, כל כישרונותיו שהוא יודע אותם, הוא יודע את ערכו, ואת יכולת מנהיגותו, את היכולת לדעת התורה כולה, להיות פוסק גדול, יודע כל זה, שהוא חשוב, והוא נחוץ, נצחר לחברה. הוא יודע כל זה לא שלו. כל זה האלוקי המתגלה בו. מדוע? כי ממה חי אדם? ממה חי באמה? ממה חי הצמח? וכן, הענב שיודע את חשיבותו ולא מחזיק כטובה לעצמו. זה לא מעצמו. כן, יסוד האמונה זה שפשוט לי שחיי הם מחיי האינסוף. הוא החליט לגלות, לתת מציאות. כן, יש עוד דוגמה שמאוד בולטת. כן, חייל שעולה לקרב עבור עמו, הוא ודאי שהוא יהודי. הוא ודאי שהוא ישראל. יש לו הוכחות לזה? זה עובדה, זה מציאות. מציאות שחלה בי, זה שבאותה אני חי, זאת אמונה. א', שכן, הוא המחויב המציאות, אינני יודע איך, אבל יש מציאות. ב', ממציאות זאת יש פעולת בריאה, אבל אם השם רק ברא ולא ממשיך להיות איתנו והיינו קיימים, אז הוא לא ברא כדי שמיד נעלם. הוא לא ברא, כן? כל הגויים שאני מכיר דתותיהם או פילוסופיות שלהם,
כשהם מאמינים בשם, הוא איננו קשור לפה. הוא בשמיים, רחוק, לא משגיח, לא מחיה, לא מפרנס. אצלנו, אמונתנו, שהאינסוף הוא בכל. אני לא נותן שום גבול לאינסוף. אחרת הוא לא אינסוף. אני לא סוגר אותו בשמיים. כן? אלא אותו בכל מה שעליו. אתה מחיה את כולם, אין מקום פנים ממנו. אז זה גימל. זה גימל. זה גימל. הוא נמצא בכל. מקיים הכל. בבקשה? אפשר להסביר, אמרת שהוא נלחם בשבילנו, הוא בטוח יהודי, כאילו, זה ודאות. אפשר להסביר, בגלל זה אולי גיור כזה קל בצבא, בגלל ש... לכן מה? הגיור קל בצבא או שזה לא קשור? לא, אין שום קשר. לא, שום קשר. חשבתי אולי... זה שום כחלילה. זה המקולקלים אומרים את זה. יש מקולקלים אומרים את זה, אני יודע. כן, חלילה. הגיור זה לא עניין לאומי, זה גם עניין לאומי. אבל זה הגיור, זה עת הקיום המצוות. ודאי, ודאי. האם חלק מהאמונה זה המפגש עם המציאות? חלק מי? מהאמונה. זה המפגש שלי עם היש, עם המציאות? לא. האמונה זה שאני חי את המציאות. חי. אתה חי את השולחן? לא. אז אתה לא מאמין בו. כן? אין בעיה. יש קדושי עליון שמסוגלים לחיות את האחרים, יכולים לחיות את הטבע. יא, אנשים, משה רבנו, בכל ביתי נאמן הוא. כך נאמר לה, בכל ביתי, בכל הטבע, נאמן הוא. אני נתתי דוגמאות שהן מצויות לכולנו. אני חי את עצמי, אני חי את אוריי, כן? גם צריך להיות שאדם חי את אשתו, אבל זה כבר פעולה. הדוגמות הקודמות זה טבעי, כן? זה באמת חיי, והוריי זה באמת חיי. עמי זה גם, זה סבא, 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 זה עמי, זה חיי. כן? אני אדם, זה גם חיי. אדם נורמלי זה ברור שהוא בדי לו שהוא אדם. כן, זה, כן. בבקשה? הרב, יכול לפרט מה זה אומר, לחיות את המציאות, לחיות את השולחן, לחיות את השולחן אני לא יכול לענות לך, כי אני לא מבין. אני לא יכול להסביר מה שאני לא יודע. אני לא יודע, אני עניתי לו, כן? שאלתי אותו, כן? אבל יש אנשים שהם כל כך כוללים, כן? שבאמת הם, נאמר, מרגישים את השני. שהם מזדהים לגמרי עם השני. אוהבים אותו אהבה שממש עושה אותם לזהים. אולי אני הולך עוד יותר עד כדי שהם חיים אותו. אני לא במדרגה כזו, לכן אני לא יכול להסביר את זה. אז אני נתתי דוגמאות שזה מתאים למדרגתי. אני יודע שאני חי. זה ודאי. עכשיו, יש מדרגות, אדם הוא כולל, אז אדם מאוד קדוש ועליון, יכול להיות שהוא באמת חי דברים שלנו זה מיסטיקה. כן. אבל ההגדרה נשארת, זה לא משנה היישום. ההגדרה נשארת, וכמה שאדם יותר הוא במדרגה כזו כולל, כמה שהוא באמת הוא יותר ממש חי את היש. כן. יש אנשים שבאמת חיים את המוזיקה. אפשר להגיד. או חיים את הנוף. כן, זה לא כל כך מיסטי. בכל אופן, זה הלשון הרמב״ם. אני שומע. כתוב שאדם ידע את חווה אשתו, רציתי לשאול איך הדעת מתחבר לאמונה. אם יש חיבור. כן, כשאנו מדברים, כן, על כל המציאות להיות חי את השני. אז המהלך הזה, בבקשה? הכוונה שאני חי את זה, הכוונה שאני ודאי שהדבר הזה הוא... זה אני, זה עצמי. אבל איך אני יכול להיות ודאי בדבר שאני לא ודאי עליו, כמו הקדוש ברוך הוא? זאת אומרת... רגע. אף אחד לא דיבר על מוחשי. כשאני אומר שאתה חי את עצמך, זה לא שאתה נותן מכות. נכון? טוב, זה מוחשי אני אוכל, אני שותה... חלילה, חלילה, חלילה. זה נקרא לחיות? לחיות זה להיות. זה הכל. גם אדם
חולה, מתעלף, מונשם, הוא חי. למרות שאין לו שום הרגשות ושום הבנה ולא כלום. הוא חי. גם, כן, לפי זה, האם אתם מסכימים שהפרה מאמינה? כן? צריך לעשות סוויץ', כן? צריך לעשות, אם כן, איזה שינוי מוחלט בעניין שרוב הגויים, אירופה ודאי, חושבים שאמונה זה שכל. כמה אנשים לא אומרים לי, תוך חייר לי שיש השם. אני לא אקשן, אני אקבל. כמה לא אומרים שטויות כאלו. כן. כן, אמונה, אז אם כן, עכשיו, האם אפשר להאמין בשם? הרי הם מדברים שהוא אין סוף. הוא אין סוף, אני לא מגדיר אותו. אתה חיית אין סוף? זאת אמונת ישראל, ודאי שכן. ודאי שכן. לא רק שאני חי את האינסוף, אני חי מן האינסוף. זה חיי. אני לא יכול להתייחס לחיי בלא שיש מקור לחיי. זאת אומרת, כל יתר האמונות שמצאתי שהן פשוטות בעצמי, בהוריי, בעמי, ביותי אדם, אבל כל זה, מאיפה זה בא? החיים הללו שאותם אני חי, מה הם? כן. זה חיים שאותם אני לא מגדיר. הוא חי אינסוף. כן. ועוד פעם, עוד פעם, ההבדל בין שכל לרגש ולחוש, שאלו דברים שאני, אני מבין את הדבר. זאת אומרת, יש שניים. סובייקט, אני, מבין. אני מרגיש. אני רואה. את הדבר, אובייקט. הסובייקט והאובייקט הם שניים. אז יש תמיד הבדל בינינו, אני לא יכול להיות ודאי. לחיות את הדבר זה אני עצמי. כאן יש ודאות. כן. כאן יש ודאות כי האובייקט, חיי האינסוף, שאני לא מגדיר, הוא נמצא בכל פרח, בכל חיה, בכל אדם, בכל יש. זה האמונה. איך? זה האמונה. אין לך יותר פרימיטיבי מהאמונה. בסדר? לא מבין כלום, לא מרגיש כלום, לא יכול שום דבר לומר. עובדה מציאותית שבא עליי. זה אמונה. בזה מתחיל הכל. ומכאן אני יכול לחשוב, מכאן אני יכול להעמיק באמונה, ללמוד אמונה. רמב״ם אומר לידה. הוא מתחיל במילה לידה. ללמוד. אם אני אומר שהפרה היא ודאי על קיומה, ולכן תעשה הכל להציל את עצמה, כשיש שכנה. כל חיה תעשה הכל להציל את חייה. מדוע? כי ודאי על שיש, זה יש. כן? אם כן, לכן אני יכול לומר באמת שכל חי מאמין. אני הפכתי את הנושא. כן? זאת אומרת, האמונה זה לחיות את הדבר שאני מאמין בו. אז אני יכול לומר, כל חי מאמין. זה פסוק בחבקוק ג' צדיק באמונתו יחיה. בכל מיני מקומות של הרב אומר, הוא עושה לנו אינפורמציה, הוא ככה זה. דה, כן, לא, דה וללמוד. כמו שכתוב בפסוק, דה אלוהי אביך ועובדהו. דה, תלמד אותו. תלמד את הנושא. כלומר, לחקור על האמונה... לחקור האמונה זה לא שייך. לא שייך. לא שייך. אלא מדרגה בית. אלא אם אתה מאמין. בדיוק. בדיוק. לא לחקור על האמונה, אלא יש אמונה שאותה חוקרים. זה בסדר? יש הבדל, נכון? קודם יש המציאות. דרך אגב, תסביר לי. נו? תסביר לי. אני אומר עברית, לא? תסביר לי. צריך את השאלה? אתה מבין. קודם צריך מציאות. אתה שואל מה? קודם מציאות, ואז אני אנסה להבין אותה. אבל המדע הוא עושה דבר בעל גאווה, נגיד. המדע מה הוא עושה?
הוא מניע את ההנחה, הוא קובע את המציאות בשכל, ואחר כך חוקר את זה. ואחר כך מנסה להוכיח את זה. זה הפוך. השכל הוא לא ממציא דברים. השכל תפקידו להבין דברים קיימים. וכל מה שאתה לא מבין, אתה בור ומרץ, אתה לא בסדר. אתה ללמוד, ללמוד, ללמוד. האמונה זה המציאות, כמו שאמרתי, פרימיטיבי. ראשוני, לא מובן. אני לא מבין כלום, יש. נו, אתה בן אדם, עכשיו תלמד את האמונה. תחקור, כן? תרגיש את האמונה. תעשה את האמונה בידיים, תוציא לפועל, מצוות. אבל האמונה זה יש. כן? ואם אין יש, אין כלום. כן? אז אם כן, לאדם יש אפשרות, לאדם או לכל חי, אפשרות להיות ודאי. כן? עוד פעם, אני משתמש כל מילה ודאי, אני לא רוצה להשתמש מילה אחרת, כי כל מילה אחרת זה יהיה שכלית. אני מבין, אני מסיק, אני רואה, כל זה מילים של יתר החושים. כן? יש רק מילה אחת המתאימה להשגת האמונה, היא ודאי. ומה אתה יכול להגיד על זה? כלום. וזה, כן? אלא היא נלמד, אז כן, אז הוא יכול להגיד הרבה. כן. זה... ברמב״ם, מה ההבדל בין בית לגימל? בין מוציא כל... מה שאני חילקתי בשלושה בסעיף הראשון. מוציא כל נמצא ו... אני אומר עוד פעם, בית שהוא נותן קיום. סליחה, שהוא בורא. שהוא בורא. זה לא אומר שהבריאה תמשיך להיות. צריך להתרגל, להתרגל, שמדברים על אין סוף. מדברים על אין סוף. כן? זה לא שהשם ברא ועכשיו זה ממשיך לבד. לולא שהשם כל הזמן מחיה, לא היינו. לכן אתה שואל מה ההבדל בין בית לגימל. כן? הגויים הם אומרים הוא בשמיים, הוא רחוק, לא מטפל, הוא מחיה, לא מגיעים. ממשיך לבד, אין דבר כזה. כן? אלא אתה מחיה את כולם. מה אתם אומרים בבוקר כל בוקר? המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. מעשה בראשית. כל יום ולא כל יום. תמיד, כל רגע ורגע. בקיצור, הרף, בלי הרף. בלי שום הפסקה. בלי הפסקה, כן. אם אנחנו חיים את האינסוף, אז זה לא אומר שאנחנו גם חיים את המציאות? כן, אותו דבר. עכשיו, אם אתה, אם האמונה מורה לנו, המציאות הזאת, שאנחנו באים מהאין סוף, שאנו לא מגדירים, הוא באמת, הוא במצד עצמו, אין לנו מוגדר, ממילא אתה יכול כל הזמן להתפתח. זה יסוד, יסוד באמונתנו. אז אם אני חייתי... שאדם כל הזמן מתפתח, כשכל העולם כל הזמן באבולוציה. כי כל הזמן, האין סוף, מחיה את כל. ממילא הכל מתפתח. אז למה לא מצליח לחיות את השולחן? כן, כן, כי אתה לא במדרגה, זה הכל, גם אני לא. אבל תשתדל להגיע לזה. כן? שיהיה עיקר לך 120, 150 שנה, אני לא יודע בדיוק כמה. כן, תנסה. בינתיים, בינתיים תדע שאתה לא כך. כי אחרת אתה ג'ום ג'ום, בסדר? אז בסדר, אני כבר עניתי לו את זה גם כן. כן. אם האמונה זה דבר כל כך פרימיטיבי, שבעצם החיים הוא מתבטא. לכן? שבעצם החיים... עצם החיים, זהו. כן. אני לא מבין, כמו עובר באימו, הוא חי. אבל הוא לא מבין כלום. אני רוצה לשאול, אז למה האנושות, סתם בני אדם, גם מבטאים את זה, גם לא מוצאים את זה לפועל, בהכרה, בדיבור, במעשים? את מה? את החיים הם מבטאים? נושמים, הם קופצים, הם אוכלים. הנה, הם מבטאים. הוא חי, הוא חי. גם את צו השם, ואת... איך? גם את תורת השם, ואת ציווי השם, וכולי וכולי. גם את המצוות, לצורך העניין. לא, רגע, אתה שואל משהו אחר אולי. אתה שואל אם אדם מאמין זה לחיות את האינסוף, זאת אומרת, אם זה כל כך טבעי. זה מה שאתה שואל. כן. אם זה כל כך טבעי, למה אנחנו לא כאלו? עד כדי קיום המצוות, לא רק עצם החיים. עד כדי קיום המצוות, עד כדי לקיים את הטבע, זה התכוונתי, אותו דבר. כן, כן, כי המצוות זה טבענו. כן. אבל הבחירה חופשית.
זה מה שאמרתי, לא, משום שאנו חיים את האינסוף, האדם שהוא במדרגה מאוד גבוה, מגלה חיי השם בצורה מאוד מפותחת, אדם יש לו קצת מן האינסופיות, מיכולת להיות כל הזמן, כל הזמן מתעלה. כל הזמן הוא יכול להוסיף הופעת האינסוף. כן? יתר החיים, יתר המלאכים, החיות, הצמחים, אלו הם אינסטינקטיביים. כן, דיינו חיי השם מופיעים בו, והם עושים בדיוק מה שאתה אומר. הכל לפי הטבע, לפי הרצון השם הטבוע בהם. מלאכים כן מקדימים. ודאי, ודאי. זה מעלה, שאנחנו יכולים להתפתח. אבל זה חיסרון שאפשר להתדרדר. הבנתם למה הרמב״ם כל הזמן מדבר מילה נמצא, נמצא, נמצא. כן, השם מובן. כן, הוא לא השתמש בלהוויה, כי היא בתורה. הוא רוצה להסביר, אז הוא השתמש במילה אחרת. שאומר אותו דבר. הוא יכול לכתוב גם חי, כן? הוא יכול לכתוב לדע שיש שם חיים במקום מצוי, כן? והוא החי מחיי כל חי, וכל החיים חיים מחייו. בסדר? זה לא יותר מדבר אליכם, בצורה כזו לדבר. זה לא, לא בסדר? מתקשה, מה מתקשה? המצוי? אז אני החלפתי המילים, כן? במקום הוא חי, כן, לדע שיש שם חי, בסדר? במקום מצוי. והוא מחיה כל חי, וכל החיים חיים מחייו. חי זה צמצום מסוים. זה? זה צמצום מסוים. נכון, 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 גם מצוי. אנו לא מדברים חלילה על מהותו. כן, לא... רגע, רגע, מדברים על אי-מצותו. אז אותו דבר חי. כן, כל המילים האלו, מילים שלנו, נכון, הן מצמצמות. כי באמת הם מדברים רק על הגילוי. דיינו רק על ה... הופעתו ולא עליו, על פעולותיו, ולא על בעל הפעולות. בעל הפעולות, בעל הפעולות הוא מצוי, זהו. זה הקשר שלנו. אנחנו לא עושים פילוסופיות, לא המצאות ולא זהו. מה, הקשר שלנו עם המצוי, שהוא מצוי, זהו. אי אפשר להגיד יותר. כן. עכשיו, איהו מצוי, מה אנחנו יודעים? כן. עכשיו, שהמצוי נגדיר אותו חלילה, אין סוף. אין סוף, אלא במקום, לא בזמן, כמו שאתה אומר. כשמדברים עליו, אז אומרים אין סוף. כן? אבל לנו זה הבדל גדול להגיד שהוא אין סוף. כי אם באמת החיים באים לנו מן האין סוף, אז כמו שאמרתי, אז אנחנו יכולים כל הזמן לראות שהכל מתקן, הכל מתקדם. כן? קוראים זה בעברית לא אבולוציה, שדרווין מצא לפני כ-150 שנה את זה בחוק פיזי, אנחנו מדברים על התשובה. במקום האבולוציה או ההתפתחות הוא תשובה. זה אחת היסודות של הבריאה. הרב אמר שדרך השכל והרגש אני יכול להבין או להרגיש משהו כסובייקט לאובייקט, ואז זה שניים ואני לא חי את זה. אז איך אני כן יכול לחיות? לחיות. זה מה ש... גם לא... מה שאדם חי זה לא מרצונו, זה לא מבחירתו, הוא חי. זה נתון מצוי בעליו בכפייה. אין שום בחירה ראשית. לפי זה, עוד יסוד, אם באמת האמונה זה מציאות שבא עליי, לכן האמונה זה לא מצווה. זה לא... מצווה זה תלוי בי בבחירתי החופשית. אבל אם אנו מבינים שהחיים באים אליי בכפייה, ממילא זה לא מצווה. הרמב״ם פה לא מצווה להאמין? ללמוד. ללמוד, רק ללמוד. לדע, כן. ויש כל מיני פירושים, בגמר מכות כתוב, שבקו דלת, עמוד קו דלת, שם כתוב,
עם ישראל קיבל תרי"ג מצוות כמספר, כגמטריה, כמספר של אותיות תורה. ככה הגמרא אומרת. תרי"ג מצוות, 613 מצוות, כמו הגמטריה של תורה. הספקתם לעשות חשבון? לא. בבקשה? בתואר. בבקשה? חסר שתיים. חסר שתיים. חסר שתיים. תורה זה תו רש יוד א', לא תו שיית יוד ג'. תורה זה ו' ה', זה 11. בסדר? זה 611. הגמרא עונה, נכון? תורה זה תריה, ושתי המצוות הראשונות שמענו בסיני. מפי הגבורה שמענו. וזה תרי"ג יחד. יוצאים שם מהגמרא, שהשתי המצוות הראשונות, אנוכי השם אלוקיך, ולא יהיה אלוהים אחרים על פניי, שני אלו זה מתרי"ג מצוות. אנוכי זה מצוות האמונה. אז אם כן, לפי הגמרא, מצווה, זה מצווה להאמין. טוב, הרבה מתחסים. אחד התירוצים זה שאנוכי השם אלוקיך, דיינו, אותו שאתה מאמין בו, דיינו שחל עליך בכפייה, הוא זה שהוציאך מארץ מצרים. המצווה היא שהוא משגיח, שהוא לא רק נמצא, לא רק ברא, אלא הוא גם משגיח. אז להאמין בהשגחה זה באמת מצוות האמונה. ככה הרמב"ן מתרץ, הרבה מתרצים כרגע, גם הכוזרי, כן? מסבירים את זה. מה שמע מרמב"ם? האמת שרמב"ן, רבי משה בן נחמן, מסביר כך את רמב"ם. פה מה שמע שרמב"ם אומר, המצווה היא לידה, ללמוד. האמונה היא נתונה, זה לא מצווה, אבל יש ללמוד את האמונה. כן? ככה מה שמע מפה. עד עכשיו זה בסדר, זה... כן? קודם דיברנו על זה שיש אין שום דרך השגה בהשם, ולכן אנחנו מדברים רק על הגילוי. כן. ואני רציתי לשאול, כאילו, האם משה רבנו על הצור? אף אחד. אף אחד. אז למה הוא... גם מלאכים לא, אף אחד, לא יכול להגיע למהות. מה זה מלך רחום וחנון? איך? רחום וחנון. זה המידות, זה הנהגה. שהשם מרחם, שהשם... הוא עוזר, שהשם הוא טוב, כל זה פעולות. זה לא מהות? לא, זה פעולות. כן, שהוא עושה טוב, שהוא עושה רחמים, שהוא עוזר, כל זה פעולות. ובאותו עניין, מה, אז למה התכוון הפסוק שאומר כאילו שמשה יביט את תמונת השם? משה? יביט את תמונתי יביט, שהשם אומר. כן, את תמונת, לא כתוב תמונתי, אלא תמונת השם יביט. יוד כ ואף כ. הבנת? אתה לא הבנת. האותיות. תמונת השם יביט, האותיות. האותיות, כן. הציור של האותיות. יוד כ ואף כ. בוודאי שלא. בוודאי שלא. ברור שלא. אלא משה רבנו הגיע למדרגה מאוד עליונה עד כדי שהיה נבואה מתמדת. כן? ולא התבטל בגוף ולא כלום. כן, אבל כשביקש משה רבנו הריני נא כבודך, כן? אז כשהשם עבר לפניו וסקותי את כפי על פניך, כן? זאת אומרת שהוא לא יראה. כן, זה ברור. לא. זה כאן יסוד היסודות שמדברים כאן על מציאות שהיא אין סוף. ואין לו לא מוגדל בגוף, לא גשמי. כן, אלא גם הרמב"ם אומר זה פה, אני חושב. מה שליאור צילם. אני לא בטוח, אבל אני זוכר מזכרנו שלא פה, אבל בספר המצוות הוא כותב מצווה, נראה לי להאמין משהו. לא בטוח. אז אמרת שזה לא מצווה להאמין. כן, טוב, צריך לבדוק מה שאתה אומר. אם אתה לא זוכר את המקור, אין מה לעשות. אם כן בסדר, אולי נקרא עוד פעם, יסוד היסודות, כי זה האמונה, זה יסוד הכל. ועמוד החוכמות, לידה
שיש שם מצוי ראשון. חי, יש חי. והוא מחי הכל, הוא ממציא כל הנמצא. זה ב' וג', וכל הנמצאים מן השמיים וארץ ומה ביניהם, לא נמצאו אלא מאמיתת אימצו. לא חיים אלא מחייו. במינים אחרות, כל בריאה, אבנים, צמחים, חיות, בני אדם, כל בריאה היא אלוקית. זה היחס שלנו לכל בריאה. לכן, אוהב את המקום, אוהב את הבריאות. מי שאוהב את המקום, הוא נקרא מקום, שהוא מקיים את הכל. הוא מקיים את הכל. אז כן, מי שאוהב את המקום, אוהב את הבריאות. זה עניין אחד. זאת אומרת, כל בריאה אנו צריכים לכבד. היא מגלה את השם בצורה שונה ממני, כן? ויש לי מחלוקת, כי אני והוא, אבל הוא מגלה את השם ואני מגלה את השם. אנחנו מוגבלים, לא יכולים לגלות כאן אינסוף כמובן, אז כל אחד מגלה משהו. כל אחד יש לו תפקיד בחיים. כן, לכן היסוד הגדול מאוד של אמונת ישראל, זה שלמעשה כולם בני אב אחד, כן? יש אמנם הבדלים מהותיים, איכותיים בין כל הבריאות, אבל כולם מגלים את השם. כן, זה עוד תוצאה מהעניין הזה שהאלוקים מחיה את הכל. כן, שכולם מגלים. זה בסדר זה? איך התפלש הפסוק, ויאמינו בשם ומושב דו? כן, לא. ויאמינו, הם תלוי בהם. זה לא משהו שבא... ויאמינו בשם. האמונה היא בנו. אני מאמין, אלא מה, כן? אני מאמין. השאלה, האם זה בא עליי, שאני מאשר מה שבא עליי, או זה כמו השכל, אני מבין. אני רואה, האם אני בא אל השם או הוא בא אליי? מה אתה אומר? לכאורה לשם בא אליי. מדוע לכאורה? כל פנייה אל השם זה עבודה זרה. כל פנייה. אם אתה פונה, סימן שאתה אומר הוא שמה. נכון? או שהוא שמה. לאן אתה פונה? לאן אתה פונה? אם אתה פונה לאיזה מקום, סימן שאתה אומר הוא שם. אז מה, אתה פונה? פנלים לעבר ירושלים. אה? פונה להר הבית. לא פונה לשם. בסדר? אנו פונים להר הבית, ששם השכינה בא. אבל הוא בא. שכינתו. גילויו, בסדר. איך הוא עושה, זה לא ענייני. אינני יודע, אין סוף נמצא בכל סוף, אינני יודע. זה לא ענייני, כן? אבל זה נצא לברך, האם השם הוא יותר בירושלים מאשר בלונדון? או אם בכלל הוא בלונדון? מה אתם אומרים? בכל הארץ מלא כבודו, בוודאי. מצאת אין סוף הוא בכל. כן? לכן, אם אני פונה, זה כבר לא בסדר. לכן המתפלל, הוא לא מתפלל ככה. אלא תסלקו בשולחן ערוך. ידיים פרוחות לפני ליבו, עיניו כלפי מטה, כמו עבד המתרצה בפני אדונו. זה התנוחה הנכונה, שאני ממשיר את הבורא, התפילה. אני לא ישוב, יש אני, ואני פונה אליו, חלילה. הוא ממלא את הכל. אנחנו נעשה את חשבון נפש עצמי. אז המציאות הזה, זה בלבול, זה לא דווקא עבוד עזרה, זה בלבול. אבל אני מגדיר את הדברים, זה הכל. תגיד להם שהם מבולבלים, בסדר? כן. אבל המציאות האמיתית היא שאנחנו ודאי לא מגדירים מקומו. כן. אנחנו יכולים לומר, יש מקום ששם הוא נמצא בבית הכנסת. טוב, בסדר. שם הוא החליט להתגלות. בדיוק שהוא מקום מתגלה בך, ואתה חי,
ככה הוא מגלה בית הכנסת. זה אפשר להגיד. אבל זה גם סוג של עבודה זרה. לא, לא, כי הוא מתגלה. לבנות מין מקדש כזה של להגיד אין לאופה. אם באמת הוא ציווה לבנות, אז זה לא עבודה זרה. גם קרובים יש בית המקדש. גם קרובים יש בית המקדש. נכון? יש קרובים. אתה שומע מה שאני אומר? אני אראה, כן. יש קרובים בבית המקדש. נכון? אז אם הוא ציווה, זה לא עבודה זרה. כי זה עבודה שהוא אומר לנו, ככה תעבדו אותי. אבל פסל אל תעשו לי, אסור. עוד פעם, אם באמת אדם פותח את ידיך, הוא מסביר לכל רצון, הוא עושה את התנועה הזאת, כן? אין בעיה. ואפילו אם אדם אומר, תעזור לי, אין בעיה. השאלה מה בראש? האם יש בלבול בראש או לא? זה לא כל כך מעניין אותי איך אדם, יש אנשים שמתפללים הם מתנועים, הם עושים הרבה רוח. אז השאלה המתרגז הזה אומר, ככה תעיז לדבר עם המלך? בסדר. אבל אין בזה שום איסור. ואם אדם ככה מתפלל, אז בסדר, ככה הוא מתפלל. אין בזה איסור. השאלה, אני רוצה לברר יותר מה בראש שלו. כן. האם באמת אנשים חושבים שהוא בשמיים? אז זה בעיה. תבין, זה בעיה. וזה מין דבר מוחשי כזה. אנו לא מפחדים מהגשמה. כשאנחנו אומרים בהלל, השמיים שמיים לשם. כן. השמיים שמיים לשם, וארץ ידעה לבני אדם. אנו לא מפחדים מהגשמה. אבל המחשבה צריכה להיות נכונה. זהו, המחשבה צריכה להיות כזאת. אז למה באחד מי יודע אנחנו אומרים שבשמיים הוא בארץ? עוד פעם? שבשמיים הוא בארץ. שבשמיים הוא בארץ, נו, נכון, נכון. למה אנחנו לא אומרים שהארץ והשמיים הם קדוש כן, כן. לא התחלת. כן, מדוע לא? מדוע לא? מדוע לא? כן, מדוע לא? אין לי, עוד פעם, בני אדם מדברים כבני אדם. ואני אומר, ברוך אתה. ברוך אתה, כאילו, אתה. מדברים על המלך, ברוך אתה. אנו מדברים כמו בנם מדברים, אבל המחשבה זאת נכונה. כן. כן. אז מותר לי להגיד שהשם הוא בשמיים, אבל לא באמת להתכוון לזה שאה, הנה השמיים, אבל שהוא שם. נכון, כן, כן. ויש לפעמים קוראים לקדוש ברוך הוא שמיים. יש אפילו כזה. כן, יש. אבל זה לא, אנו לא מפחדים מזה. ואנחנו נותנים תוארים לקדוש ברוך הוא. אנו לא מפחדים שאנחנו כאילו, לילדים לא להגיד. לילדים לא להגיד, כי הוא ממחיש. אבל אדם מבוגר, כן, כשאתה אומר כיסא השם, אתה לא חושב שום דבר. אתה אומר יד השם, אתה לא חושב שום דבר. כך אנחנו מדברים, כדי להבין זה את זה. מדברים על השם, אז מדברים כמו בן אדם. כן, אז לכן אני אומר, האמונה צריכה להיות מאוד בריאה ומאוד טהורה. וכשאנחנו עושים מעשים, או שיש בית השם, בית המקדש, וכל זה, חלילה לחשוב שזה כמו ששלמה המלך, אחרי שהוא בא לבית המקדש, אומר מה זה, השמיים והארץ לא יכלכלוך, וכאן זה מקום, המעון שלך. בתפילתו, כששלמה המלך גמר לבנות בית המקדש, הוא אומר את זה, ברור שלא. אבל, יחד עם זאת, הוא פה. הוא פה. הוא ממלא הכל, הוא מחיה הכל. כן. וממילא זה נותן ערך לכל, זה עולם שמתפתח, זה עולם שכולו אלוהי. כן, זה עיקר הדבר. כן. למה זה אסור לראות רשעים? לא קשור. לא קשור לנושא. איך זה יכול להיות שאדם כופה? האמונה היא ודאית. אין סוף, הוא חי את החיים, את האינסוף שנותן בחיים. איך יכול להיות שאדם, הרי הוא מקבל החלטה שכלית, והוא, זה החיים שהוא מקבל, זה הנשמה שלו. איך הוא יכול להחליט הפוך?
בחירה חופשית, לא להאמין. בחירה חופשית. בחירה חופשית. מי בוחר? השכל. השכל. אבל השכל זה חלק מהאדם. זה חלק מהאני. אני זה הנשמה. השכל. השכל בוחר. מי זה השכל? זה לא אני? זה לא חלק ממני? השכל זה חלק ממך, ואדם יכול לטעות. אדם בשכלו יכול להחליט המון דברים שהם לא נכונים. זה לא סותר את הנשמה שלי? את החיים שאני מקבל? כי זה בכוחנו. כוחנו. אדם יכול באמת לומר שאני אגיד לך משהו. אתה בקבוק. אמרתי עכשיו. אמרתי, נכון? כן, כן. אתה רואה, אני יכול להגיד. זה הפריאושיץ. הוא ניבל, הוא ניבל. כן. אבל המציאות הזו שאדם יכול להחסום. ועיקר הבעיה של העולם המשכיל היום, של ההשכלה, עיקר הבעיה שמבלבלים בין אמונה לשכל. אז במקום האמונה, כל מה שאני לא מבין לא קיים. פשוט לנסות להבין את הכל, לא? בסדר, טוב, תקרא לזה מה שאתה רוצה, אבל זה בחירה חופשית. כן, זה בחירה חופשית. ולכן, כן, זה בסדר, כן? קודם דיברנו על היחס לילד, היחס למבוגר. למבוגר אני יכול להגיד כיסא הכבוד, יד השם, כי הוא לא יגשים את זה, לעומת זאת הילד, כאילו... נכון, אז לכן לא מדברים, לכן לא מדברים עם הילד על האלוהים. כלום, שום מילה, שום מילה. ברגע שאבא ואמא, שהם יודעים את הכל בשביל הילד, שנתיים, שנה וחצי, שלוש, אם הם ידברו איתו על האלוהים, מה שיאמרו, והרי בכל מילה שלנו יש המחשה, בכל מילה יש הגשמה, נכון? הוא לוקח זה ברצינות, איך שאמרו, באופן מוחשי. לכן אסור. הוא שומע ברכות בבית, הוא שומע שמדברים על שם בבית, בסדר, אבל לא מדברים על זה. יסוד בחינוך. עד שהוא מצליח להפשיט. זה בגיל ה-20 בערך, עד שהוא מפשיט. אם הילד שואל, אז עונים לו. צריך לענות לו. אתה שואל אלוהים? הוא ריבון העולמים שבכל העולמות העליונים לעמוד בביטחון גדול, והוא מרוצה. הילד לא רוצה, הילד שואל, הוא לא עושה תשובות. הוא גילה את עולם השאלה. ואבא יודע את הכל, אז הוא עונה לו. זאת אומרת, אם מדברים כן על המציאות הזו, כן, הסעיף הזה. אחר כך הרמב״ם ממשיך ביתר הסעיפים, כן, אבל אני כאן צריך ללכת להרבית. טוב, אז נראה את זה פעם הבאה. זה כל סעיף יש לו יסוד גדול. ערוץ מאיר, יהדות באהבה.